החלפת מטהר מים תמי 4 מייז בבר המים שלכם. במסגרת מסלול השירות שלכם, מטהר המים תמי 4 מייז יישלח עליכם הביתה בכל חצי שנה. כשיגיע הרגע להחליף את המטהר, אייקון מטהר המים על הצג ידלק בצבע אדום. להחלפת מטהר המים, הסירו את הכיסוי העליון ולחצו על לשונית התופסן בכיוון החץ. כשהתופסן נפתח, משכו את מטהר המים. הסירו את עטיפת מטהר המים מחדש, הכניסו אותו למקומו בלחיצה קלה כלפי מטה, וסיגרו עליו את התופסן עד שתשמעו את הקליק. הרכיבו שוב את הכיסוי העליון של בר המים. אייקון מטהר המים יבהב בצבע כחול, וזה סימן שהכל בסדר, ואפשר להמשיך לשטיפה הראשונית. הניחו כלי קיבול מתחת לפייה, לחצו על כפתור המים הקרים, ובר המים יתחיל להזרים 4 ליטרים של מים ברצף. לחיצה על כל כפתור תפסיק את המזיגה, ולחיצה על כפתור המים הקרים תחדש את התהליך. שימו לב, המים שיצאו עכשיו מבר המים לא יהיו צלולים, וזה חלק מתהליך השטיפה התקין. מים אלה מצוינים להשקיית הציצים. המתינו 3 דקות. לסיום תהליך השטיפה, מזגו ליטר נוסף של מים. עכשיו ישמיע בר המים 2 צפצופים, ואייקון מטהר המים יהבהב פעמיים בצבע כחול. זה סימן שהחלפת מטהר המים הסתיימה בהצלחה. ועכשיו, כל המשפחה תוכל להמשיך ליהנות ממים איכותיים וטעימים יותר, בזכות טכנולוגיה טיהור המים המתקדמת של תמי 4 מייז ונורת ה-UV בבר המים שלכם.